מה זה בכלל מקום? מי שמסתכל זה אני. כשאני מסתכל על משהו, יש לי איזשהו משהו מבפנים שמפרשן ונותן איזה משמעויות. נכון. תרבותי, פראי. אני מביא משהו מבפנים, והמשהו הזה שמסתכל, או המישהו הזה שמסתכל ומקבל את כל האינפורמציה, גם הוא נוכח. הוא המקום בעצם. גם בין בני אדם, שיש מרחב שבו שנינו יכולים להתקיים, וגם בטבע. זאת אומרת, אם יש מרחב שאני מצליחה לייצר מקום לעץ בתוכי, אז יש מקום. חוויות, של מפגשים, של תחנות, של מקומות. כמה חוויות מיוחדות, חזקות, אבל אחת מהן הרגשתי מיוחד הייתה באמת החיבוק של האדמה. שינו עם פנים לאדמה, הרגשתי שאני מחבקת את האדמה, וזה מה שאני לא עושה אף פעם. והרגשתי את כל כוח המשיכה מושך אותי למטה למרכז כדור הארץ. זה כל כך מיוחד ומרגש. וגם מה שראיתי לפניי, זה היו הסלעים, אבל אני לא ידעתי אם הם גדולים, זה היה נראה כמו הר גדול לפניי, ואני זוכרת מפעם בילדות, אני רציתי להיות נמלה, לראות את זה, מה רואים כשאתה נמלה, וזה בדיוק ענה על החוויה הזאת, איך לגרום לאנשים שיבואו לבקר כאן, או להיות מודעים לעוצמות האלה, שיהיה אפשר להשכיב אותם על הקרקע ושיסתכלו גם מהגובה הזה, ולהביא אותם להתגלות, לגלות את הדבר הזה, שהאדם חייב לפעול, להיות חלק כדי לחוש את החוויות האלה. החוויה העיקרית שלי היא השינוי אג'נדה. מזאת שבאתי איתה, לזאת שאני איתה כאן עכשיו. באתי מאג'נדה של סביבה, אקולוגיה, שימושי קרקע, והגענו לסתם חרוב וסתם מעגל אבנים.
ועברתי לשכב על הבטן ופרקדן על הגב, ונזכרתי בחושניות, בנפש, בזיכרון, בהמון דברים טובים ויפים שאנחנו מזניחים לפעמים. יחס בין התחנה הזאת של האקליפטוס הגדול, ששם היה לי ממש מין חוויה כזאת, כאילו ממש העץ הזה נותן לעולם, ממש בנוכחות שלו, הוא פשוט מין בנתינה מוחלטת לעולם, והוא מרפא את העולם, ולעומת העץ המערבי שהשקפנו על חיפה, ששם היה לי, אני חושב שזה מאוד קשור לזבל שהיה במקום, מין חוויה כזאת שהוא קצת חולה אולי, בכלל המקום הזה קצת חולה, והוא צריך דווקא הפעולה הפוכה של לקבל, שהוא צריך מין לקבל אליו בשביל להתרפא. אני בחרתי במעבר שעברנו בגדר, שהגדר מקוצים, ושם הייתי צריכה לחכות לתור, והיה לי חזק כל העניין הגדר הטבעית. גדר טבעית זה צברים, ושם ממש החוויה שאמרת גואל, הרגשתי חוויית מוות שם, ששם ככה כל הצברים כמו, באמת ראית אותם כמו גופות כאלה, ומתוכם יוצא הירוק, וכשנכנסנו למערה שם, פתאום ראיתי את העלה הזה, ודווקא ישר ככה, וואו, יש לו צבע פשוט אחר. ואת האמת, החוויה הזאת שכל הזמן חשבתי על הצברים שהם עושים ממש את הגבולות, ואצלנו בתרבות שלנו, כשרוצים לעשות גבול בין אנשים או בית, תמיד שמים צברים. אז פתאום עלה לי נורא חזק שגבולות, לא רק שזה סובייקטיבי לחלוטין, זה גם המצאה מוחלטת. כי וזה ככה לקח אותי במרחב האנושי, כאילו, אז כמה צריך גבולות חיצוניים, מה זה גבולות חיצוניים? ואז הגענו לסברסים, ופתאום זה מרחב אחד שהם כל הצמחייה שם עולה אחד על השני וממש משולבת אחד בשני, אבל לכל אחד מהם יש זהות פנימית מאוד מוגדרת ומאוד קל לזהות מי זה מי. זה נורא לקח את ההתחלה של השיח למקום הזה של ככל שאנחנו מוגדרים בזהות פנימית, אז יותר קל לנו, לי, להתערבב, כאילו להיות חלק מוכלל ובאמת לאפשר להיעלמותם של גבולות חיצוניים ובלי לאבד את העצמי בתוך הדבר הזה, אז זה היה מאוד מאוד חזק. ואני רוצה שלרגע אולי נעצום עיניים וניקח קצת זמן לחפש בתוך נופי הנפש שלנו מקום שקשור לילדות שלנו. והכוונה עכשיו לספר אחד לשני, לתאר את המקום הזה.
זה ריחות של אלת המסטיק ושל תחר. כל הפך להיות זהב, כל הגבעה וכל הפרחי וכל זהב, צבע זהב. זה היה בשבילי מרגש נורא, בכל קיבלתי מתנה בחזרה. זה המקום שאני רוצה לספר לך. אני פחות רוצה לאפיין את המקום, אבל לבטא את תחושת הצער על מקום כזה שאני זוכר מיהדות, שהוא כבר איננו קיים. אני חושב שלא מעט מהאנשים שיש להם מקום מהילדות, אם הם חוו את האובדן שלו, שהוא כבר לא קיים, הוא תחושה מאוד עצובה. פשוט זה גן עדן. זה פשוט כל כך יפה. ואז נתקלתי בחורבות. אז פתאום כאב לי משהו. ניסיתי לברר מה היה פה. היו פה שלושה בתים של בדואים משבט סמניה, ואני ראיתי בשפרם מוסך שכתוב מוסך סמניה. ואז נכנסתי אותו, ודיברתי עם המוסכניק, ואז שאלתי אותו, אתם קשורים למקום סמניה? בטח, אני נולדתי שם. וואו. אני נולדתי ב-21 1975. ובדיוק ביום שעברנו, זה מה שאני זוכר. כי העמיסו את כל הדברים על משאית, ועלינו, ועברנו לפה, וזה מה שאני זוכר. זה הזיכרון הראשון. והיה עץ חרובים גדול, נכון? לפני 78 רצינו לבנות בתים, לבנות ככה, לא נתנו לנו רישיונות ואסור לבנות. אין מים, אין כבישים, אין חשמל, אין בתי ספר. זה לא היה כל כך קל שם לחיות. אני החלטתי בעצמי, אם אני אחיה עוד 100 שנה, אני לא אהיה שם. ולא לבקר שם. כי זה את האמת, זה כואב לי. זה כואב לי, נורא כואב לי. אבל מה, החיים לפעמים מכריחים את האדם לעבור. זה עכשיו תרגיל קטן, שאנחנו עוצמים את העיניים, אנחנו מדמיינים שנת 78, והילד הקטן, קוראים לו ווליד, עזב את המקום הזה. בואו נדמיין קצת את המקום, אבל מהעיניים של ווליד. האם אפשר לעשות עכשיו שיחה קצרה? מה אתם רואים פה כמין חזון? שמה מקום כזה היה יכול להיות? על הרקע של כל מה שראינו, שמענו, מה היו העקרונות? אני לפחות כעובד סוציאלי, אני רואה כמה אנשים נמצאים במתח שהולך וגובר, בניכור אחד מהשני, בהתבודדות כל אחד בתחום שלו, וכאן זה מקום שאפשר לתת להם אפשרות לקבל כוחות, לקבל רענון, אבל בכלל משהו שאנשים יכולים לצאת אל הטבע ולחיות אחרת. לראות שהחלב יוצא מהכבשה ולא מהשקית של תנובה. דווקא אני נורא אהבתי את הקטע ששמו פה כברות ולא משתמשים בהם לדבש.
זה משהו שמקום שמאפשר בלי לקחת. זאת אומרת, זה מאפשר לדבורים לעשות את הפעילות שלהם בחקלאות, בלי שתקבל איזו תמורה אישית. אני חושבת שלא את מקום כזה, נגיד, הייתי חושבת על לאפשר לאנשים להיות הם. אני לא חושבת שאפשר להפריד בין המבנה הפיזי של המקום, בתים מבוט, בתים עגולים, you name it, לבין המבנה החברתי שלו. ואני לא חושבת שאנחנו יכולים להפריד בין המבנה החברתי לבין מה שנעשה מחוץ למקום הזה. זאת אומרת, איך המקום הזה משתלב בסביבה החיצונית, מה מערכת היחסים בינו לבין סוואד מצד אחד, רס אלי מצד שני. עלתה לי שאלה אם מקום חייב להיות מקום פיזי או שיכול להיות גם אדם. ואז חשבתי על זה שבידע שקיים היום אנחנו יודעים לקיים מקומות פיזיים כאקולוגים ברי קיימה, ברמה של כמעט 100%. אבל החזון שלי היה להיות חלק מקבוצת אנשים שמצליחה לחקור, זאת אומרת, שחוקרת ומתחילה להבין מה זה אומר לקיים חיים של מקום בר קיימה של בני אדם. זאת אומרת, ואז...